השבוע התבשרנו על הישג נוסף שהוא חלק מתוצרי המחאה שהחלה ב-2011, עלייה משמעותית בנוכחות חברי הכנסת בהצבעות בסוגיות חברתיות-כלכליות. בכנסת הנוכחית, כל חבר כנסת ישתתף בממוצע ב-27 הצבעות, בהשוואה ל-12 בלבד בכנסת הקודמת. כך על פי המדד החברתי שהוא אמצעי למעקב שיטתי אחר הצבעות חברי הכנסת. ציון הח"כים מבוסס על הצבעותיהם במליאת הכנסת בעד או נגד הצבעות חוק חברתיות-כלכליות. חבר הכנסת דב חנין קיבל את הציון הגבוה ביותר במדד, 56. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, קיבל את הציון הנמוך ביותר, מינוס 6. מרצ היא הסיעה שקיבלה את הציון הממוצע הגבוה ביותר, 47. ואילו הבית היהודי קיבלה את הציון הנמוך ביותר, 6. המדד מאפשר הבחנה בין אלו המתיימרים להיות חברתיים, אך סייעו בפועל לקידום חקיקה אנטי-חברתית, לבין אלו שעומדים מאחורי הצהרותיהם.